פרשת השבוע, פרשת בשלח שנת תש"פ השבת ידוע לכולם נקראת בשם שבת שירה על שם שירת הים שנמצאת בשבת זו ונפתח בשאלה ששאל רבי יצחק מבורקי את בעל החידושי הרים השאלה שהוא שאל כל שבת שיש לה שם השם קשור להפטרה. כאשר אתה קורא לשבת, שבת, שבת תשובה, זה על שם ההפטרה, שובה ישראל עד השם אלוקיך. כאשר אתה קורא לשבת בשם שבת הגדול, זה על שם הפסוק בהפטרה, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בוא יום השם הגדול והנורא. כאשר השבת נקראת בשם שבת זכור, זה על שם מה שקוראים זכור את אשר עשה לך עמלק, פסוקים למפטיר. השבת נקראת בשם שבת שירה מבלי שיש לה שום קשר לענייני הפטרה בגלל שהשבת יש לנו שירת הים, אמנם גם בהפטרה אנחנו קוראים שדבורה שרה ותשך שר דבורה, אבל השבת נקראת שבת שירה לא בגלל ותשך דבורה, אלא בגלל שבת שירה, בגלל שירת הים. בספר המאתיים צופים על נתנת ואליהו בפרק ט"ו הוא מביא ששאל רבי יצחק מבורקי את הבעל החידושי ערים למה השבת הזאת נקראת שבת שירה הוא אמר לו שבת שעברה הייתה שבת יציאת מצרים לא קראו לשבת הזאת בשם שבת יציאת מצרים שבת הבאה עלינו לטובה היא שבת קבלת התורה אני מדבר שבת שבוע הבא פרשת יתרו השבת לא נקראת שבת קבלת התורה אז מה קרה השבת שנקראת בשם שבת שירה? מה מונח בזה? ענה לו החידושי הערים תשובה מאוד יפה. ידוע לכולם שהפרשה הזאת, שירת הים, כתובה בצורה של אריח על גבי לבנה. זה הצורה היא, למי שעלה פעם בשירת הים, או ראה את שירת הים, זה עמודה כפולה של ספר תורה, ובנויה בצורה של אריח על גבי לבנה. ידוע מה שחז"ל הקדושים אומרים שראשי תיבות של המילה ישראל זה יש שישים ריבו אותיות לתורה זה המילה ישראל מה זה בא לומר שיש שישים ריבו? ידוע ששורשי הנשמות של עם ישראל הם תחת המספר של שישים ריבו גם אם עם ישראל יהיו כחול אשר אצפת הים יהיו מיליארדים בעזרת השם תמיד שורשי הנשמות הם שישים ריבו, זה המספר שישים ריבו, זה המספר המאפיין אותם וזה בא לומר דבר אחד, שכאשר עם ישראל במספר שלו, המספר הזה של שישים ריבו מכוון, המספר הזה של שישים ריבו מכוון כנגד שישים ריבו נשמות שיש לעם ישראל וזה השישים ריבו אותיות שישנם בתורה אם אלה הדברים נוכל בעזרת השם לנסות ולהבין משהו בעבודת השם שלנו וננסה להסביר את זה בסייעתא דשמיא. אם חז"ל הקדושים אומרים שיש 60 ריבו אותיות לתורה, פירוש הדבר שהקלף זה הגוף של האדם והאותיות זה הנשמה של האדם. והראיה שכאשר אדם נפטר לבית עולמו זה לא משנה אם הוא קרוב משפחה שלך או לא, כל מי שנמצא בשעת יציאת נשמה, קורע את בגדו. למה? אומרים חז"ל, כדין ספר תורה שנשרף. אז קוראים את הבגד. מה ספר תורה שנשרף? מה קשור פה עכשיו ספר תורה שנשרף? כי כל יהודי, הנשמה שלו חקוקה בתוך ספר התורה, אם הנשמה שלו חקוקה בתוך ספר התורה, כאשר הוא מסתלק, אז כביכול נחסר בספר התורה. והיות וכביכול נחסר בספר התורה, לכן אדם שנמצא בשעת יציאת נשמה, קורע את הבגד שלו. זה מה שחז"ל מלמדים אותנו. אם אתה אומר שהאותיות של ספר התורה זה נשמות ישראל, והקלף זה גופי ישראל, אז כשם שבתורה הקדושה, כאשר הצורה של הכתיבה בספר התורה היא צורה שונה, כאשר יש לך יותר לבן משחור, כאשר יש לך צורה של אריח על גבי לבנה, אז הצורה של העמוד שיש שם יותר לבן משחור כי הצורה שהרווח שיש שם הוא רווח יותר גדול מאשר יש בעמודה רגילה אמר לו אדמו בעל החידושי ערים לכן השבת נקראת בשם שבת שירה מה זה השם של שבת שירה? זה בא לומר לנו דבר אחד שכמו שיש שינוי בתורה הקדושה אותו דבר יש גם שינוי בגוף של היהודי בשבת זו הגוף של היהודים נהיה אחרת בשבת זו. למה? כי התורה הקדושה, העמודה הזאת של שירת הים, היא שונה משאר העמודים, ולכן זה בא לידי ביטוי גם בשם של, החומ... של הפרשה הזאת, בשם שבת שירה. איפה זה בא לידי משמעות? אנחנו יכולים להביא לזה ראייה ממקור נוסף. בפרשת ויחי, כותב שם רשי, ולמה פרשה זו סתומה, כותב רשי? ידוע לכולם שאיך שמסתיים פרשת ויגש מיד מתחיל פרשת ויחי אין רווח בין פרשה לפרשה אומר שם רש"י למה אין רווח בין פרשה לפרשה? אומר רש"י כיוון שנסתמו עיניהם וליבם של ישראל מצרת השיעבוד יוצא שמה שבאותו רגע שאין רווח אין מרווח מה זה מוכיח על סתימה של עיניים ולב אם אתה מוצא עמוד שלם בתורה שהכל פתוח, אז מה זה אומר? שהשבת נפתח הלב ונפתח העיניים. לכן השבת הזאת היא שבת מיוחדת, שיש בה יותר לבן משחור בעמוד הזה בספר התורה, זה בא לומר שבשבת הזאת נפתחים הלבבות והעיניים של ישראל, והקדוש ברוך הוא בעזרת השם יביא לכולם את כל ההשפעות הגדולות של השבת הזאת, כל אחד ואחד במה שהוא צריך להתברך בכל מילי דמיטב. אנחנו רוצים בעזרת השם לעמוד על נקודה נפלאה, נחזור לנושא הזה בעזרת השם לקראת סוף השיעור. קודם כל נתחיל בעזרת השם ברעיון הלכתי וממנו נגיע אל היסוד המרכזי שאנחנו רוצים לעסוק בו בעזרת השם. ידוע לכולם שיש סדר של תפילה, הסדר של תפילה מתחיל מ"מה טוב הוא עליך יעקב", אחרי זה יש אדון עולם, אחרי זה יגדל אלוקים חי, ברכות השחר פרשת העקדה, קורבנות, זה הסדר הרגיל של התפילה וכמובן שאסור לדלג ואסור להקדים ואסור לאחר, סדר התפילה הוא כסדרו כמו שמופיע בדברי רבותינו שכל מי שמשנה מקלקל את הצינורות ויש סדר של תפילה, והסדר התפילה כך צריך להיות אבל ידוע לכולם דבר נוסף שבתום התפילה אנחנו מוסיפים עוד כמה וכמה פרשיות בתורה כמו פרשת העירה, כמו פרשת המן, כמו פרשת התשובה, שאומרים אותם אחרי התפילה, מי שנוהג לומר אותם. אבל ידוע לכולם שישנה הלכה בשולחון אורוך, בסימן נ"ב, מה קורה לבן אדם שאיחר את התפילה. איחר את התפילה. אנחנו לא מדברים בערים מרכזיות כמו בני ברק וירושלים, מודיעין, פתח תקווה, שיש בתי כנסת רבים, וגם אם אתה מאחר מניין אחד, אתה יכול ללכת למניין אחר. אתה לא מפריע לך אם איחרת. אני מדבר במושב שיש שם רק בית הכנסת אחד והתפילה שם היא בשש וחצי, המתפללים שם עם הנצח המה והנצח המה הוא בשש וחצי ובן אדם כדי להתחיל להתפלל באופן נורמטיבי צריך להגיע לבית הכנסת בשש כדי להגיע בשש וחצי לוותיקין. זה פחות או יותר השערה שלוקח בערך חצי שעה, אם אתה מתחיל מההתחלה מילה במילה אז זה בערך חצי שעה. מה קורה בן אדם? התעורר בחמישה לשש, ואז שהוא מגיע לבית הכנסת, השעה שש ורבע. הוא מגיע לבית הכנסת בשש ורבע, הציבור כבר נמצא באז ישיר משה, או-טו-טו תשתבח, ואחרי זה מגיעים ליוי צרור ובירכוי שייח, והוא עכשיו צריך לעשות uh, קיצורי דרך. יופי. אז יש סימן שלם בשולחון אורוך, מה מקצרים. מה מקצרים, זאת אומרת, מתחילים לדלג. אז כמובן שאת הסדר של הקורבנות, צריך להגיד ברכות התורה. צריכים להגיד אלוקי נשמה, יש דברים שוודאי צריך להגיד אותם. אחרי זה כאן מתחיל סדר של דילוגים. אני לא הולך עכשיו להיכנס לכל הסוגיה ההלכתית שבדבר, אני רק רוצה לעמוד על נקודה אחת מעניינת מאוד, וזו הנקודה שאנחנו רוצים לדבר עליה בהמשך במסגרת הדילוגים הללו. כמובן שהדילוגים האלה זה לא לכתחילה, זה בדיעבד שבדיעבד. כל סדר הדילוגים האלה זה דבר שהוא לא רצוי. כי אתה מקלקל את הסדר של נדשי כנסת הגדולה, ויש לזה סדר, והסדר הזה הוא לא סתם כך נעשה. יש סדר בכוונה, בסדר הצינורות, בסדר העולמות, כמו שמופיע בדברי רבותינו בהרחבה גדולה. אנחנו בעזרת השם רוצים לעמוד על מה שיש לנו בפרשת השבוע, שירת הים, וקצת להרחיב בה גם בפן ההלכתי מדברי ערוך השולחן. אנחנו מזכירים, מלבד שירת הים, שאומרים אותו בכל יום בתפילת שחרית, בסוף פסוקי דה זמרה, אנחנו מזכירים את העניין של שירת הים עוד ארבע פעמים ביום. מזכירים אותו בשחרית בעזרת אבותינו, כל בכוריהם הרגת, ובכורך ישראל גאלת, וים סוף להם בקעת, וזידים טיבעת וידידים העברת. אני לא נכנס לבאר את הפסוקים האלה, את המילים הללו, כי לכאורה יש כאן דברים לא מובנים. למה אני אומר לא מובנים? מה זה וזידים טיבעת וידידים העברת? קודם כל צריך להיות. ידידים העברת, אחרי זה זה דמתי הם לא מתו לפני שבאנו. קודם כל, אנחנו עברנו, ואחרי זה, זה דמתי אז אחד יגיד לי, תשמע, אין מוקדם מאוחר בתורה, זה לא נכון. אין מוקדם מאוחר בתורה, זה לא בתורה, זה בתפילה, צריך לדעת למה אנשי כנסת הגדולה תיקנו את הנוסח הזה. טוב, זה שיעור בפני עצמו, לא הזמן עכשיו להיכנס לזה. גמרנו את זה, אנחנו אומרים אחרי זה, מי כמוך בהלים השם, ושם אנחנו אומרים שירה חדשה. שיבחו גאולים לשמחה הגדול על שפת הים, יחד כולם הודו, שוב פעם מזכירים את שירת הים. אחרי זה יש לנו את תפילת ערבית, אותו דבר, המעביר בנה בין גזרי ים סוף, את רוטפיהם ואת צונאיהם בתהומות טיבה, וראו בנה גבורתו, שיבחו והודו לשמו. אחרי זה שוב, מחמוך ואילים השם, מכמוך נדר בקודש. אז חוזרים עוד פעם, אותו דבר, מלכותך ראו בניך, בוקע הים לפני משה, זה עלי ענו ואמרו. אז שוב יש לנו פעמיים, גם בשחרית, גם בערבית. מזכירים עוד פעמיים את שירת הים. בהלל הגדול שאומרים בכל שבת אנחנו מוסיפים עוד שלושה פסוקים מה שנקרא בשם הלל הגדול ובהלל הגדול מוסיפים בתוך ה-26 כי לעולם חסדו שאנחנו מודים לקדוש ברוך הוא על 26 דורות מבריאת העולם עד מתן תורה ושם יש שלוש שורות שעוסקות בענייני קריאת ים סוף לגוזר ים סוף לגזרים כי לעולם חסדו העביר ישראל בתוכו כי לעולם חזו, וניער פרעה וחילו בים סוף, כי לעולם חזו. אז מצאנו כאן עוד שלושה פסוקים. אחרי זה יש לנו בראש חודש, ראש חודש, חגים, אנחנו מוסיפים עוד פרק אחד שמדבר בענייני השירה. בצאת ישראל ממצרים, בית יעקב מעם לועז, הייתה יהודה לקודשו, ישראל ממשלותיו, הים רעב וינוס, הירדן יסוב לאחור, זה שוב פעם עוסקים בענייני השירה. נפלא ביותר. הערה מעניינת שעומדים עליה מפרשים, פסוקי השירה הם שמונה עשר פסוקים, שמונה עשר פסוקים, שמונה עשר פסוקים עד השם ימלוך לעולם ועד, לכאורה בפסוק השם ימלוך לעולם ועד זה סיום השירה, מאיפה אני יודע שזה סיום השירה? אחרי זה כתוב כי בא סוס פרעה ורכבו פרשה בעים והיה שם השם עליהם, אבל כתוב באבודרהם שכל מקום שאתה מוצא שכופלים פסוק זה בא לומר שזה סיומת, כי כמו למשל, תהילים, נגמר המזמור האחרון ק"נ, איך הוא נגמר? כל הנשמה תהלל יה הללויה, כל הנשמה תהלל יה הללויה, מה זה בא לומר לך? זה הסיומת של התהילים. אם אתה גומר, השם ימלוך לעולם ועד, השם ימלוך לעולם ועד, ואחרי זה אתה מוסיף עוד מה? אתה עומד בארמית, אתה אומר את התרגום. התרגום הזה זה בחינה של שתיים מקרא ואחד תרגום, זה מראה שכאן נגמרת השירה. כמה פסוקים יש לנו... בפסוקי השירה, שמונה עשר פסוקים, זה מכוון כנגד תפילת שמונה עשרה, ולכן אומרים המפרשים ששלוש הפסוקים הראשונים הם בבחינה של לעולם יסדר אדם שבחו של מקום ואחרי זה יתפלל, ככה אנחנו אומרים, לכן שלושת הפסוקים הראשונים לא עוסקים בענייני שירת הים, אנחנו מתחילים אמנם, אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת להשם ויאמרו לאמור אשיר על השם כי גאו גא עשו ואורחו מרם הים אבל יש לך עוד שני פסוקים שאתה רואה שזה הכל שבחינו למראה אתה מורה את השבח של הקדוש ברוך הוא עוזי בזמרת יהו ואילי לישועה זה אליו ענביהו אלוהי אבי וארוממנו אתה לא מזכיר פה שום דבר על קריאת ים סוף השם אילש מלחמה השם שמו גם כאן אתה לא מזכיר שום דבר מהפסוק הרביעי והלאה אתה מתחיל לדבר על קריאת ים סוף מרכבות פרעה וחילוי הרב היה המבחר של ישבתו בו בים סוף תומות יחסומו הכל אחרי זה אתה מביא זה כבר ענייני השירה שלוש הראשונים זה בחינה של מה? זה בחינה של תפילת שמונה עשרה ברבנו בחיי כך מביא בספר לבוקר הנה הוא מביא שרבינו בחיי כותב שתפילה ושירה זה אותה גימטריה שירה חמש מאות חמש עשרה ותפילה חמש מאות חמש עשרה ונאמר בפסוק יומם יצווה השם חסדו ובלילה שירו אימי, תפילה לאל חי, שירה ותפילה אומר רבינו בחייה, זה אותו דבר, תפילה הכוונה לשמונה עשרה, השמונה עשרה זה שמונה עשרה ברכות, וגם כאן שמונה עשר פסוקים, אז מקביל שירת הים לתפילת השמונה עשרה. גם באחד השירות הנוספות, ידוע לכולם, רבינו בעל הטורים בפרשה מביא לנו שכתוב אז ישיר, כותב רבינו בעל הטורים, ישיר י' שיר, לומר לך שישנם עשר שירות תשע נאמרו כבר מבריאת העולם ועד היום, כך הוא מונה, הראשונה בים, השנייה בבאר, השלישית בהאזינו, הרביעי שירת יהושע, החמישית שירת זבורה, אנחנו נקרא את זה בעזרת השם בהפטרה, השישית חנה, השביעית דוד המלך, מזמור י"ח בתהילים, שלמה המלך, מזמור ל', חזקיה, ולעתיד לבוא המזמור העשירי, העשירי כבר יהיה בלשון זכר, לא בלשון נקבה, כמו שכתוב שיר חדש, לא שירה חדשה, זה יהיה כבר בלשון זכר. אז יש לנו תשע שירות, אחת השירות שמופיעות כאן זו שירת חנה. שירת חנה, אומרים חז"ל בילקוט שמעוני, שירת חנה יש לה, שמונה, אז תפילת שמונה עשרה נמצאת בשירת חנה. איפה נמצאת בשירת חנה? התחלת הגלושים בילקוט שמעוני מונים אותם, אני אקרא חלק מהם. רמה קרני בה זה ברכת... מגן אברהם. השם ממית ומחיה, מחיה המתים. אין קדוש כשם, הקל הקדוש. אין כאל דעות השם, חונן הדעת. ונכשלים עזרו חיל, הרוצה בתשובה. מוריד שאול ויעל, חנון מרבה לסלוח. כי שמחתי בישועתך, גואל ישראל. מקימי מעפר דל, רופא חולה עמו ישראל. שבעים בלחם, מברך השנים. רגלי חסידיו ישמור, מקבץ תדחה עמו ישראל. השם ידין נפשי ארץ, אוהב צדקה ומשפט, ורשעים בחושך ידמו מכניע זדים, ויתן עוד למלכו בוני ירושלים, וירם קרן משיחו מצמיח קרן ישועה, אין צור כאלוקנו שומע תפילה, אל תרבו תדברו גבוהה גבוהה, שאותך לבדך בירה נעבוד, זה ברכה שאומרים אותה בחגים בנוסח ספרד, יצא עתק מפיכם הטוב שמך ולכן נאה להודות, ויתן עוז למלכו עושה שלום, הרי שמונה עשרה ברכות שאמרה חנה בתפילתה. יוצא שאומר לנו רבנו בכייה, שירה ותפילה מורכב על בסיס של שמונה עשרה. אז מילא, הסיומת של התפילה הזאת, של שירת הים, הוא בפעמיים השם ימלוך לעולם לא לא ועד, ואולי אפשר לומר בדרך צחות למה כופלים את זה פעמיים, כי היום זה כבר לא תפילת שמונה עשרה, היום יש לנו תשע עשרה, אז לכן כופלים את השם ימלוך לעולם לא לא ועד כנגד תשע עשרה הפסוקים שיש בשירה. טוב, עד כאן הדברים. בסייעתא דשמיא. רבינו בעל השלה הקדוש בביאורו לתפילה, כותב השלה הקדוש, נקרא שורה אחת בדברים שלו. באתי להקדים ולהודיע כי לבאר השירה הזאת מיהו זה ואיזה הוא. אשר מלאו ליבו אי אפשר לבאר את שירת הים. כותב השלה, שירת הים לא ניתנת לביאור. למה? אילו היו כל השמיים יריעות קלף. כל השמיים יריעות קלף. וכל הימים דיו, כל הים היה דיו, וכל הקנים קולמוסים, אין די בהם לבאר חלק אחד מאלף אלפי אלפים רבבות מהשירה הזאת. דברי השל"ה הקדוש. על כן, הוא אומר, לא באתי, אלא לגלות איזה רמזים מפי סופרים ומפי ספרים ומעניות דעתי. אז צריך לידע גודל מעלת האומר השירה הזאת, בהתעוררות הלב, ויזכה לאומרה לעתיד לבוא. המקור של זה זה זוהר, אין לנו את הזמן לקרוא את הדברים בפנים. צריך לדעת שאם 600 אלף איש אמרו את השירה בבת אחת, ודרך כלל כשבן אדם נמצא בקבוצה של אנשים, ומישהו אומר בוא נשיר, אז כל אחד יש לו שיר שהוא בוחר לו. יושבים שלושים אנשים בשולחן, זה אוהב לשיר מאהבתי תורתך, זה אומר תהי השעדות שחרמים, זה אומר ימים על ימי מלך, וזה אומר ואני לעולם אשאיר עוזך, כל אחד שר משהו אחר. בסוף מי שיש לו קול יותר חזק, הוא גובר. כאן שש מאות אלף איש שרים אותו שיר, אותו שיר, ויאמרו לאמור, השיר על השם, איך נפל עליכם כולם אותו שיר, אף אחד לא יצא לו איזה מילה אחרת, אומרים חז"ל. תדע לך שבאותו רגע שאמרו, אומרים חז"ל שמות רבה, פרשה כ"ב, בשעת אמירת השירה שרתה עליהם שכינה והמרוע ברוח הקודש. כולם אמרו את השירה בבת אחת ברוח הקודש, וזה מה שחז"ל אומרים, ראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי, מחזה נבואה שכולם נפל עליהם בתוך הפה שלהם, מחזה נבואה, וכולם שרו אותו דבר. נו, אומר השלה הקדוש, אתה יכול להסביר דבר כזה? שש מאות אלף איש, כולם שרים בבת אחת, נחה עליהם רוח נבואה, רוח השם, בוודאי דבר נפלא. צריך לדעת עוד דבר, שלא שורה נבואה על נביא שהוא נביא שהוא, יש לו עבירות. אחד שיש לו עבירות לא שרה עליו נבואה, אלא מוכרחים לומר שבאותו רגע שהם אמרו את השירה, לכולם נמחלו על עוונותיהם. אומר לנו החרדים, מביא את זה המשנה ברורש שמה, שכל מי שאומר שירת הים בשמחה, מוחלים לו על כל עוונותיו. כך כותב לנו המשנה ברורה, רבותיי, מחפשים מכילות עוונות, גלגולי שלג. תגיד שירת הים בשמחה, תקום בבוקר. מוקדם, תתכונן, תחשוב על זה שמצרים מאחורה וים מקדימה ופתאום הים נפקע ואתה אומר אז ישיר בשמחה והעניין של בני אדם הם עצבנים שהם יתעוררו, איך הם יגיעו לזה בשמחה? הם עדיין לא יתאוששו מזה שמישהו העיר אותם אז לכן העניין הזה של אמירה בשמחה לא תמיד יוצא לך אבל שבת שירה, בעזרת השם, השבת הזאת שזה השבת של שירת הים ובהרבה קהילות נוהגים לומר את זה פסוק פסוק גם בפסוק כדי זמרי אצל התימנים אני חושב שאומרים את זה כל שבת, אומרים את זה פסוק פסוק בשמחה. אבל בכל אופן, ודאי השבת הזאת, ודאי שעושים את זה, מה? כן, מנגינה שונה, עושים את זה במצב, ודאי. אז זה מראה שחז"ל מגלים לנו עד כמה רוח הקודש הייתה נתונה בשעה שאמרו את השירה הזאת. נפלא ביותר. עד כאן הדברים שמלמדים אותנו רבותינו בעניין הזה. רק עוד תוספת קטנה. רבותינו מגלים לנו דבר נוסף, כתוב אז ישיר משה ובני ישראל ויאמרו לאמור. פירוש הדבר שעיקר השירה עדיין לא נאמרה, מה שנאמר זה נכתב. זה מה שכתוב, אז ישיר ויאמרו לאמור, עצם השירה לא ניתנת להיכתב בכלל, מה שנכתב זה רק מה שאמרו לאמור, לא יותר מזה. יש הרבה יותר מה שלא אמרו ממה שאמרו. וכך אמר האמרי אמת, אמר שזה שאתה רואה שהדף הוא יותר לבן משחור בשירת הים זאת אומרת שמה, יש יותר מילים שלא נאמרו ממה שנאמרו. לכן יש לך לבן, שאתה רוצה להגיד למישהו, שמע, אין לי מילים, אין לי מילים. מה זה בא לומר? אני כל כך רוצה להביע, לא, לא יוצא לי המילים. שירת הים, הרוב שם לבן, יותר מאשר שחור, לומר לך יותר מאשר, יש לשון כזאת בחז"ל, בגמרא, הגמרא באיומה אומרת, הרבה יותר ממה שקראתי לפניכם כתוב כאן. פירוש הדבר, שיש הרבה יותר ממה שקראתי לפניכם כתוב, אבל אני לא קראתי לפניכם, הרבה יותר יש בשירת הים שלא נכתב ממה שנכתב. וכותב המהר"ל בגבורות השם, שאין עיקרה של השירה הזאת לומר תפארת כבוד השם וחקר, וחקר גדול, גדול אמונותו, אלא הוא דברי השתוקקות, שהעילה משתוקקת לעילתו וחפש תדבק בו, ומעתה כיוון שעניין השירה הוא השתוקקות הנפש ליוצרה, והבורא הוא אין סוף, אין קץ גם לכיסופי הנפש שליו, כי ככל שתתקרב אליו עדיין הוא אין סוף. ולכן שירת הים נכתבה באריח על גבי לבנה, לומר לך שהמקום החלק בכתיבת השירה להורות כי מעבר למה שנכתב, התשוקה להידבק בו היא הרבה יותר גדולה ממה שנכתב כאן. זה שירת הים, למדנו קצת מה אנחנו אומרים בכל יום בסייעתא דשמיא. במדרש תנחומא פרשת יתרו, שחז"ל מדברים על כל השירות, אומרים חז"ל, אמר רבי ינאי, ריח שירים אמרו לפניך. כל השירות שיש זה רק מה שנקרא בעברית אומרים אשמק טבק, רק קצת ריח. שירת הים הוא אומר, שבאנו לפניך ואמרנו שירת הים זה ללשון של שבח שלא קימצו לך, אף אחד לא קילס אותו. למרות שיש דעות שגם את שיר השירים אמרו על שפת הים. גם את שיר השירים יש דעות כאלה שגם את זה אמרו על שפת הים. נכון שזה שיר השירים אשר לשלמה, אבל יש הרבה דברים, גם הזכרנו שאשת חיל מי ימצא, מי הראשון שאמר אותו. אברהם אבינו, אף על פי שהוא כתוב בספר משלי, גם את שיר השירים. הרי אחד השבחים שאומרים שם זה, זה לסוסתי ברכבי פרעות דמטיך רעייתי. הרבה דברים שקשורים לשירת הים נמצאים בתוך שיר השירים. עד כאן הדברים שלמדנו מסביב לעניין, אנחנו רוצים בעזרת השם להתחיל לבאר נושא נפלא בעבודת השם. בא הספר ערוך השולחן, מה? כן, בהחלט, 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 נכון, גם שם זה מתאים, נפלא. אנחנו רוצים, בעזרת השם, לעמוד על שאלה של בעל ערוך השולחן. ערוך השולחן שואל שאלה מאוד יפה. אנחנו, בפסוקי דה זמרה, מתחיל לנוסח אשכנז, זה מתחיל אחרי ברוך שאמר, יש לנו את הודו. בנוסח ספרד מתחיל במזמור לתודה. ניקח את נוסח ספרד. ונוסח הספרדים שמתחילים במזמור לתודה. מזמור לתודה זה מזמור שלקוח של מתהילים מזמור ק. יהי כבוד השם לעולם זה מזמור שלקוח של מתהילים, דברי הימים ומשלי. תהילה לדוד מזמור קמ"ה בתהילים. הללויה ליל נפשי מזמור קמ"ו. הלויה כי טוב קמ"ז. הלויה עלו את השם מן השמיים קמ"ח. הלויה שירו לה' קמ"ט. הללויה, כל בקודשו ק"נ. ברוך השם לעולם, זה פסוקים לקוחים מתהילים, מכמה וכמה מקומות. ויברך דוד, לקוח מדברי הימים, וחרות עמו הברית מספר נחמיה. ומשם יש לנו, ויושע השם אז ישיר, זה פסוקים מהתורה. זהו, זה מה שיש לנו פסוקים מהתורה, בתוך מזמורי פסוקי דה זמרה. רבותיי, בא ערוך השולחן ושואל שאלה מאוד יפה. בראש השנה, שעבר עלינו לטובה, אמרנו סדר מלכויות, זיכרונות ושופרות. סדר מלכויות וזיכרונות ושופרות, הגמרא במסכת ראש השנה דנה כמה פסוקים אומרים, ואומרת הגמרא, צריכים לומר עשרה פסוקים. שלושה מן התורה, שלושה מן הנביאים, שלושה מן הכתובים, ומסיים בשל תורה. למה? כנגד עשרה הילולים, כנגד עשרה, כל מה שהגמרא מביאה שם במסכת ראש השנה. במה מתחילים? מתחילים בסדר של תנ״ך, נכון? תורה, נביאים, כתובים, זה הסדר. ככה הסדר וככה אנחנו עושים. שואל הערוך השולחן שאלה מאוד יפה. איך אתה מתחיל פסוקי דה זמרה במזמורים מתהילים, ובסוף אתה מכניס שני קטעים מהתורה. הסדר הוא תורה, אחרי זה כתובים. מה אתה מתחיל קודם כל בפסוקי דה זמרה שלקוחים של מתהילים, ואחרי שגמרת עם תהילים נזכרת ואתה מכניס, ויושע השם ואז ישיר. היית צריך לפתוח. בתורה, ואחרי תורה אתה עובר לנביאים ולכתובים, ככה שואל הספר ערוך השולחן, שאלה מאוד יפה. האמת בסדר. הוא, בסדר. מה? בסדר. מה, ולמה בראש השנה אתה מוריד בקודש? <קודש> טוב, בא הספר ערוך השולחן, ושם בערוך השולחן מצב, סליחה, לא ערוך השולחן, בספר שנקרא עת יוסף, יש לו סידור שנקרא אוצר התפילות, בסידור אוצר התפילות הוא רוצה לומר שכל ברוך שאמר זה שבח. ושם הוא אומר, אתה מזכיר גם את העניין של שירת הים בתוכו, אבל כדי להבין מה הוא רוצה, אני אקדים הקדמה. ישנם ששאלו שאלה נכונה מאוד. מה השאלה? בברכת ברוך שאמר שאנחנו אומרים, שזה הקדמה לפסוקי די זמרה, אנחנו אומרים כך, ובשירי דוד עבדך, או בספרדים אומרים עבדך, נא ללך השם אלוקינו בשבחות ובזמירות. רבותיי, אז ישיר משה זה בשירי דוד עבדך? אז ישיר משה זה שירי דוד עבדך? אז ישיר משה זה שירי משה עבדך, זה לא שירי דוד. אז מה אתה אומר לי בברוך שאמר שזה הברכה שפותחת את פסוקי דה זמרה? מה אתה אומר? ובשירי דוד עבדך נא לך, זה לא שירי דוד. תגידו, בשירי דוד ומשה עבדך נא לך השם אלוקינו. למה אתה אומר בשירי דוד עבדך? ככה שואלים המפרשים שאלה נכונה מאוד. טוב, בא ספר עץ יוסף ואומר, נכון, שירי דוד עבדך זה הולך על הודו. הודו להשם קירו בשמו דיוב עם עלילותיו, ננוסח אשכנז, זה נכנס בתוך הברוך שאמר, ובשירי דוד עבדך הכוונה להודו להשם, מה שהדברנו בשבוע שעבר, שדוד המלך התקין לומר אותה מתי, לפני קורבן התמיד ואחרי קורבן התמיד, וישר נא פרות, מה שדיברנו בשבוע שעבר, זה מה שהם תקנו לומר. אומר הספר עץ יוסף, בשפחות, מה אתה אומר, נעללך השם אלוקינו בשפחות, מזמור לתודה. בזמירות זה פסוקי דה זמרה, ונגדלך זה שירת הים, וירא ישראל את היד הגדולה, ונשבחך זה ישתבח, ונפארך זה יוצר המאורות, ונזכיר שמך זו אהבה רבה, ונמליכך זו קריאת שמע שממליכים את הקדוש ברוך הוא בקריאת שמע, יחיד חי העולמים, חי, הכוונה לתפילת השמונה עשרה, שמונה עשרה ברכות, מלך משובח ומפואר זה תהילה לדוד שאחרי זה נמצא אחרי שמונה עשרה, הדעת שמו הגדול זה קדושא דה סידרתא, ככה אומר הספר שנקרא עת יוסף בביאור ברכת ברוך שאמר. רבותיי, בא הרמב״ם, והרמב״ם אומר רבותיי, אז ישיר בכלל לא קשור לפסוקי דה זמרה, לא אומרים אותו בפסוקי דה זמרה בכלל. אומר הרמב״ם בפרק ז' מהלכות תפילה הלכה י"ב, ושיבחו חכמים למי שקורא זמירות מספר תהילים בכל יום, מתהילה לדוד עד סוף הספר. מתהילה לדוד עד סוף הספר, זה עד מזמור ק"נ בתהילים, כל הנשמה תהלל יעל אלוהיה, כל הנשמה תהלל אלוהיה, זה מה שכתוב. וכבר נהגו לקרוא פסוקים לפניהם ולאחריהם, ותקנו ברכה לפני הזמירות, הוא ברוך שאמר, וברכה לאחריהם זה ישתבח, ואחר כך מברך על קריאת שמע, וקורא קריאת שמע. הרמב״ם לא מזכיר פה מילה אחת, אז ישיר. בהלכה י"ג כותב הרמב״ם יש מקומות שנוהגים בהם לקרוא בכל יום אחר שמברכים ישתבח שירת הים. <אח> איפה, אומרים, איפה אומרים אחרי ישתבח, גמרת ישתבח מלכי העולמים, ויושע השם ביום ההוא, אז ישיר, השם ימלוך לעולם ועד, ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הרסיו, יוצר אור, בורא חושך, עושה שלום ובורא את הכל. זה סדר התפילה של הרמב״ם, ובסידור הרמב״ם כך מופיע, כך מופיע, ומישהו אמר לי שיש אצל התימנים יש עדה שקוראים להם דרדאים, ככה אמרו לי שהם ככה הם עושים, אני לא יודע, הדרדאים משום מה מסתתרים, אז אני לא יודע את מי לשאול אפילו, אז אני לא יכול להגיד לכם, אבל זה מה שאמרו לי שכך נוהגים הדרדאים, שהם אומרים אחרי שטבח, אומרים, אומרים את אז ישיר, ככה אמרו לי. טוב, רבותיי, עד כאן הדברים. אנחנו רוצים להבין למה הרמב״ם הוציא את אז ישיר מסדר ברכות מסדר פסוקי דזמרה. חוץ מזה, שאלת תערוך לנר שערוך השולחן, שאלה מצוינת. למה אתה פותח קודם כל בשל כתובים, ואתה עובר אחרי זה לתורה? היית צריך לפתוח בתורה ולעבור לכתובים. בדיוק כמו ראש השנה, שאתה מתחיל סדר של תורה, אחרי זה נביאים, אחרי זה כתובים. שאלה נוספת גמרא במסכת שבת, קי"ח. אומרת הגמרא עומר רב יויסי יהא חלקי מגומרי הלל בכל יום, הלוואי ואני אזכה להיות מאלה שגומרים את ההלל בכל יום, עיני, מה אתה באמת רוצה לגמור את ההלל בכל יום? ואמר מר, מר הקורא הלל בכל יום, הרי זה מחרף ומגדף. אדם שאומר הלל בכל יום הוא מחרף ומגדף. אז אם אתה אומר תהילים מזמור קי"ד, קט"ו, קט"ז, קי"ח, אם אתה אומר את זה תהילים אתה מחרף ומגדף. אם אתה אומר עד נון, אה, יהיה חלקי. למה? דוד המלך כאן, מה זה משהו אחר, הפסוקים האלה זה לא אותו תהילים, זה לא אותו דוד המלך, מה, מה קרה? למה אם אני אומר את המזמורים האלה, יהיה חלקי מעומרי הלל, אם אני אומר מקוף י"ד, אז אני אומר, שמע, זה מחרף ומגדף, מה קרה? מה, הפרקים האלה לא טובים, מה קרה? לא, זה רק לראש חודש ולחגים, זה אל תגיד אותו סתם ככה, למה לא להגיד מה קרה? זה לא מדוד המלך. טוב, אלה הדברים שאנחנו בעזרת השם רוצים להבין מה מונח כאן. כדי להיכנס לעומק הסוגיה, בעזרת השם, נפתח נושא נוסף, ובסיום הנושא הנוסף הזה יש לנו כאן פשט נפלא גם בנושא שאנחנו דיברנו עד עכשיו. כדי להבין את הדברים, בואו נלמד גמרא במסכת סוטה. נו, תשאלו כל הציבור פה אחד. מי הראשון שקפץ למים בקריאת ים סוף? <מובסע> מי? <מובסע> נחשון בן אמינדב. כולם יודעים להגיד בעל פה, נחשון בן אמינדב, נפלא ביותר. ראיתי בספר דורש טוב. אה? <מובסע> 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 בנימין, איך קוראים לו? אה? בנימין, איך קוראים לו? הוא קפץ בעילום שם. טוב, רבותיי, רבותיי, בואו נלמד את הגמרא הזאת בסייעתא דשמיא, ואתם צודקים, הגמרא מביאה שתי דעות, ומשום מה תשאל כל אחד מי קפץ למים, מה הוא יגיד לך? נחשב בנימין אדם. שמעת על עוד מישהו? הוא אומר, כן, בנימין, אבל אף אחד לא יודע מי הוא. הוא קפץ בעילום שם, אז בואו נלמד את הגמרא הזאת, אולי הציבור הקדוש ייתן לי קצת רקע לעניין. אני מקריא בפניכם, גמרא, סוטה, ל"ו עמוד ב. תניא, היה רבי מאיר אומר, כשעמדו ישראל על הים, היו שבטים מנצחים זה עם זה, מה היה ויכוח? זה אומר אני יורד לים תחילה, וזה אומר אני יורד לים תחילה. קפץ שבטו של בנימין, וירד לים. שנאמר שם בנימין שאי רודם, אל תקחי רודם, אלא רד ים. והיו שרי יהודה רוגמים אותם, באבנים, שנאמר שרי יהודה רוגמתם, לפיכך זכה בנימין הצדיק, ונשאו שפי לגבורה, שנאמר הוא ובין כתפיו שכן. גמרא סוטה ל"ו עמוד ב'. רבותיי, הגמרא הזאת מרב מרפסניגרא. היו מנצחים זה את זה, מי יורד לים תחילה? לא הבנתי, מה הבעיה? תקפצו כולם. אין מספיק מקום? מה זה, בריכה קטנה? שכולם ייכנסו ביחד. זבולון, ניסחה, מי שרוצה, הופ! מישהו מפריע לך? מילא תגיד בריכה קטנה. אז אי אפשר לדעת, שמע, רק אחד נכנס. יש מקום, אומר, אני אכנס ראשון, אני אכנס... כנסו כולם, מי שאתם רוצים. מישהו מפריע לכם? לא מבין את זה. זה מזכיר לי את הבדיחה הזאת שפעם אבא ביקש מאדים, אבא מבוגר, אמר מאדים: ילדים, אני רוצה כוס סודה, קרה, בבקשה תביאו לי. היו שלושה ילדים מבוגרים, בנים שלו ליד הזה, אומר, אבא ביקש, יש מצווה כיבוד הארם, מי קונה את המצווה? <laughs> שלושה ילדים, אחד אמר, אני קונה חמישים שקל, אמר, יש חמישים, שמונים, אמר, מאה, אז זהו, זכה, זכר, בכבוד, אומר, אבא, אני מכבד אותך במצווה. <laughs> מה הוויכוח? תביא סודה, מה אתה מנהל ויכוח? מי יביא את הסודה? הוא יביא את הסודה, לך תביא את הסודה, אתה רוצה לקפוץ, קפוץ, אתה לא רוצה לקפוץ, אל תקפוץ, לא, לא מבין. זרקו עליהם אבנים, אתם יכולים להגיד לי באיזה חוף ראיתם אבנים? איפה יש אבנים? יש דפים מקסימום. מה שמה? אולי אלמוגים שמה יש, אני לא יודע. מאיפה יש אבנים? זרק עליהם אבנים. מי זורק אבנים? מה יש לך אבנים? יש יותר ניילונים מאשר אבנים בים. איפה יש לך אבנים? טוב, זרקו אבנים. רבותיי, לא מבין, משה רבינו יצא לחופש? אני יורד, אני יורד. יש אחראי פה בעניין, לא? משה רבי לא אחראי, משה, אני יכול לקפוץ, מה אתה אומר, הוא יקפוץ לא, כולנו נקפוץ, הוא נחכה לא נקפוץ, תן לנו הוראות, אין שום דבר, אף אחד לא אומר כלום, זה קופץ, ההוא קופץ, היו מתווכחים מי קופץ, תקפצו ביחד, אל תקפצו, תקראו למשה, <אז> מה זה הוויכוח הזה, פלא מופלה. מי קפץ? אומרים לך, זה על בנימין קפץ, בנימין קפץ, מה פתאום הוא קפץ? בספר עלי ורדים הוא מביא דבר מאוד יפה, ברגע שרחל ילדה את יוסף היא קראה לו יוסף, למה קרא לו יוסף? <laughs> יוסף השם לי בן אחר. <laughs> בן אדם, הייתה הכרה. הייתה הכרה, מה הדבר שהיא מבקשת? בבקשה, עוד. תגיד <עוד> <עוד> <"עוד> דבר ראשון, תקראי לו יהודה יוסף. תודה רבה שנולד. תגיד, לא, דבר ראשון, יוסף. עוד אחד אני רוצה. תגיד דבר ראשון, תודה. תגיד, אני יודע, אל תקראי לו יהודה, יהודה כבר יש, אני יודע מה, תקראי לו נתנאל. <עוד> נתנאל, שם יפה נתנאל, יוסף. נו. יפה מאוד, שתי שמות הולכים ביחד. לא, ישר יוסף, ישר עוד אחד. אומר הספר עלי ורדים רעיון מאוד יפה. היא ראתה כשהיא ילדה אותו שהילד הזה יקדש שם שמיים, ולא יקראו לו יוסף. איך יקראו לו? יוסף. יוסף. למה יוסף? אומרים חז"ל בגמרא במסכת סוטה, יוסף שקידש שם שמיים בסתר, הוסיפו לו אות משמו של הקדוש ברוך הוא. אז איך קוראים לו? יוסף עדות ביוסף שמו בסתו על ארץ מצרים, שפת לא ידעתי אשמה. היות והיא ראתה שהוא יקדש שם שמיים בסתר, היא אמרה ריבונו של עולם אני רוצה גם אחד שיקדש שם שמיים בגלוי, לא רק בסתר. אז על המקום היא אמרה יוסף השם לבן אחר, תן לי עוד אחד, אבל עוד אחד הזה שייתן שם שמיים בגלוי, מי זה בגלוי? בנימין שקפץ למים לכן היא ביקשה על המקום, ולכן הוא זכה לקדש שם שמיים, שנכנס לתוך המים. עד כאן הדברים. בא רבי יאשיהו פינטו, הריף, רבי יאשיהו פינטו, בעין יעקב, ואומר תשובה נפלאה. הוויכוח היה לא מי ייכנס למים. הם ידעו שהמים לא ייבקעו בלי ארונו של יוסף. הים רעב ינוס, הירדן ייסוב לאחור. אומרים חז"ל, מפני מה נס? מפני ארונו של נס. אז הם ידעו שהים לא ייבקע בלי ארונו של יוסף. היה ויכוח מי ייקח את הארון. זה אמר אני קופץ תחילה, אם אני קופץ אני לוקח איתי את הארון ואני קופץ, וזה אמר אני לוקח את הארון ואני קופץ, אז זה לא ויכוח מי קופץ, כולם יכולים לקפוץ, אז מה הבעיה? הבעיה לא קופצים בלי ארון, וכל אחד רצה את הארון, אז זה היה הוויכוח מי קופץ, עד כאן הדברים של רבי יאשיהו פינטו להסביר את הגמרא. טוב, אני לא כל כך מבין, הארון הזה לא עמד בצד, מה שנקרא, כל אחד לוקח אותו. הארון ויקח משה את עצמות יוסף עמו, הוא לוקח אותו, הוא אחראי על אהרון, מה זה אני אקח את אהרון? אין משה רבינו כאן? תשאל את משה רבינו אם הוא מסכים, לא מסכים, מה הולך כאן? טוב, עד כאן הדברים. אומרת הגמרא דעה נוספת, אמר רבי יהודה, לא כך היה המעשה, אלא זה אומר אין, אני יורד תחילה לים, וזה אומר אין, אני יורד תחילה לים. ויכוח, מי יורד? אחד אומר, אני לא ראשון, וזה אומר, אני לא ראשון. קפאת נחשון בין המנדב וירד לים תחילה. כאן כבר מופיע השם, נחשון בין המנדב. אצל בנימין היה בעילום שם, לא יודעים מי קפץ, קפץ מישהו, לא יודעים איך קוראים לו. כאן יודעים את השם שלו, נחשום בנימין אדם. מה כאן הוויכוח? זה אמר אין אני יורד תחילה, וזה אמר אין אני יורד תחילה. מה הוויכוח כאן? אומר הספר עץ יוסף, שגם כן בעין יעקב, אומר העץ יוסף, היה מחלוקת ביניהם, האם להמתין עד שהים יתייבש, או להיכנס לים ברטוב. למה? בגלל <laughs> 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 שיש כאן שתי דעות. מצד אחד כתוב שעם ישראל הלכו ביבשה בתוך הים, מצד שני כתוב, היפו בתוך הים ביבשה. אז זה השאלה, נכנסים רק מתי שהים יבש, או נכנסים כשהים רטוב? אומר עץ יוסף. הדעה הראשונה אמרה, בוא, מה פתאום, צריך להכות שיתייבש. למה? הקדוש ברוך הוא עשה רוח קדים, עזה כל הלילה, אז בעצם זה אמור להתייבש, אז נחכה עד שיתייבש, ברגע שיתייבש ניכנס. אז אמר, מה פתאום? אנחנו צריכים להיכנס ברטוב. אז זה הוויכוח, מתי נכנסים? בא נחשום בן המנדב וקפץ למים תחילה, זה השני התירוצים, עד כאן הדברים, יפה. בא תוספות במקום, במסכת סוטה בדף ל"ז עמוד א', ומביא תוספות מכילתא. אומר המכילתא, רבי מאיר אומר, שעמדו שבטים על הים, זה אומר אני אראה תחילה לים, וזה אומר אני אראה תחילה לים, ומתוך שהיו השבטים צווחים, קפץ שבטו של בנימין וירד לים תחילה. והמכילתא מביאה את הדעה הראשונה. שנאמר בנימין צעיר עודם אל תקריא עודם אלא רד ים. התחילו שרי יהודה מרגמים אותם באבנים, שנאמר שרי יהודה רוגמתם, וכאן מביא המדרש המכילתא משל למה הדבר דומה, משל למלך שהיו לו שתי בנים, אחד גדול ואחד קטן. נאמר כך לגדול קראו יהודה ולקטן קראו בנימין. המדרש לא מביא שמות, אני בחרתי שמות באופן אקראי. הגדול קראו לו יהודה, והשני קראו לו בנימין. המלך הולך לישון, הוא הולך לישון, הוא היה מאוד עייף, אז הוא אמר לבן שלו, יהודה, תעשה לי טובה, תעיר אותי בפרקם עכשיו? בתשע בבוקר. תשע בבוקר. אמר לו, אבא, זה סגור, תשע אני מעיר אותך, נפלא. באמצע, זה היה בשעה עשר בערב, אבא בדרך כלל נוהג לעשות סיבוב שלם של השעון, והוא ברוך השם, למלכים יש להם הרבה דברים על הראש, אז הוא רצה לישון מה שנקרא סיבוב שלם, יפה. ב-11 הוא התעורר, והוא יצא למטבח לשתות משהו, והוא מוצא את הבן שלו הקטן, קוראים לו בנימין. הוא אומר, בנימין, כן, למה אתה לא יושן? אומר, אבא, עוד לא גמרתי מה שאני צריך לעשות. או, oh, טוב שתפסתי אותך, אתה הרי ריקה מוקדם, אתה יכול להעיר אותי מחר ב-6? בסדר, אבא, העניין סגור, ב-6 אני אעיר אותך. יפה. מה קרה? ב-6 בבוקר התעורר הבנימין הקטן, כבר התעורר ב-5, ב-6 הוא דופק בקל על הדלת ופותח את הידית ונכנס. יהודה נמצא בחדר ליד ושומע שמישהו פתח את הדלת פתח את הדלת, נתן זינוק מהמקום, מהמיטה שלו, רץ לתוך החדר של אבא מי הוא מוצא? את אח שלו הקטן נכנס לחדר ומתחיל לדפוק לאבא ככה, שיהיה עקום. אומר יהודה, בואי נא, בואי נא מהר, בואי נא מהר, בואי נא מהר. הוא אומר, מה אתה רוצה? אומר, אבא אמר לי בתשע. הוא אומר, אבא אמר לי בשש. הוא אומר לו, אמרת תשע, תשע, שש, שש, תשע, אבא התעורר. יפה. כך אומר המדרש. זה עודם מתווכחים, בין שש לתשע התעורר האבא. יפה. אמר לו, בא הקטן לעמידו עם הנץ החמה, לא הניחה הגדול? אמר לו, לא אמר לי אבא אלא בשלוש שעות. והקטן אומר לו, אמר לי אבא עם הנץ החמה. מתוך שהם עומדים וצופחים נאור אביהם? אמר להם האבא, בניי, מכל מקום שניכם לא כיוונתם אלא לכבודי. כל מה שעשיתם להעיר אותי. חייכם, הוא אומר, אני לא אקפח את שכר של שניכם. הרי למעט אצל שניכם הערתם אותי, מהצעקות התעוררתי, ברוך השם. יפה, אתה משש או מתשע, תש ותשע זה רק הבדל בסיבוב של המספר, זה פחות או יותר אותו דבר. נפלא. מה השכר? לא אקפח אתכם. אתה הגדול תקבל מלוכה, ואתה הקטן תקבל את בית המקדש. אז יהודה שהעיר אותו, רצה צריך להעיר אותו בתשע. אז הוא יקבל מה? את המלוכה. בנימין שרצה להעיר אותו בשש, הוא יקבל את בית המקדש. עד כאן הדברים. עד כאן הדברים, ואומר המדרש. ומה שכר נטלו שבטו של בנימין שירד לים תחילה, שרתה שכינה בחלקו, שנאמר בנימין זאב יטרף. ומה שכר נטל שבטו של יהודה זכה למלכות, שנאמר שרי יהודה רוגמתם ואין רוגמה, אלא מלכות, שנאמר בעדין אמר בל שצר והלבישו לדניאל ארגבנה, פסוק בספר דניאל, הכוונה למלכות. המעניין הוא שבספר עלי ורדים הוא אומר שהמלך ביקש להעיר אותו מתי? בשלוש שעות. הוא אומר מה זה החשבון הזה של שלוש שעות? הוא אומר דבר יפה מאוד, הוא עושה לך חשבון יפה. הוא אומר ברגע שמשה רבינו אמר לחזור בחזרה, הרי אמר לחזור בחזרה לפי החירות. עם ישראל הולך בדרך אל הים, נכון? מי היה בראש הקבוצה? הוא אומר שיהודה היה בראש. פתאום משה רבינו אומר לא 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 רגע רבותיי עושים יו טרן, חוזרים בחזרה. אם חוזרים בחזרה עכשיו מה קורה? יהודה עושה סיבוב ואז בנימין היה אחרון. בנימין היה בסוף אז הוא היה אחרון. אם הוא היה אחרון חוזרים לפי החירות עכשיו מה המצב? עכשיו בנימין נמצא בסוף ויהודה נמצא בפי החירות. אומר משה לא עכשיו חוזרים בחזרה. אם חוזרים בחזרה עכשיו מי בראש? בנימין. עכשיו בנימין יותר צמוד לים מאשר יהודה אם בנימין יותר צמוד לעם, הוא אומר, אם אני הגעתי ראשון, אז הוא אומר, אז אני צריך לקפוץ ראשון? הוא אומר לו, לא, אתה תחכה עד שיגמר הסיבוב ואני אחזור להתחלה. כמה זמן לוקח הסיבוב? אז הוא אומר דבר יפה מאוד. מחנה ישראל, הגודל שלו הוא שלוש פרסאות. אומרת הגמורה, שמהלך אדם ביום, כמה זה? עשר פרסאות. יוצא שאם אדם הולך עשר פרסאות, יוצא שג' פרסאות כמה לוקח? שלוש שעות, לכן הוא אומר אתה תעיר אותי בשלוש שעות, זה החשבון של השלוש שעות שאמר, רוצה תעיר כך, אומר הספר, הספר אה, עלי ורדים. רבותיי, בא הספר בצייסי ממצרים ושואל שאלה מאוד פשוטה, מתי אתה צריך משל? אמשי לך משל למה הדבר דומה, דבר שאתה לא מבין אותו, אומר בוא אני אתן לך אותו במשל, אולי תבין אותו. אתה צריך כאן משל? בנימין קפץ תמהים ויהודה זרק עליו אבנים, מה אתה צריך משל? אתה רוצה לדעת הגודל של האבן? מה, מה משל? בנימין קפץ ויהודה זרק עליו אבנים, נפלא ביותר. מה? משל למה הדבר דומה? משל למלך שאמר לבנים שלו להעיר. בנימין ויהודה, והוא אמר להעיר אותו בנצח המה, וזה אמר בשלוש שעות, וזה רק יפה, והתעורר הקדוש ברוך הוא. נפלא ביותר. מה צריך את המשל? שאלה נוספת שאני רוצה לשאול. לכאורה, הוויכוח הנידון לא דומה למשל בכלל. מה המשל? אם היה ויכוח... מי יעיר את אבא? אני מבין את הוויכוח. כאן לא הוויכוח מי יעיר את אבא. השאלה אם יעירו אותו מוקדם או יעירו אותו מאוחר. כאן השאלה בנכנסים נכנסים לים, מה הוויכוח? מי נכנס? אם בנימין נכנס או יהודה נכנס? לא באיזה שעה בנימין נכנס, באיזה שעה יהודה נכנס. אז איפה המשל דומה לנמשל? איפה זה דומה? כאן מה הוויכוח? הוויכוח האחר לגמרי. איך אתה שם את שניהם על אותו סקאלה, על אותו רעיון? רבותיי, ואם אתה אומר ששניהם העירו אותו, אז שניהם צריכים לקבל את אותו שכר. שניהם העירו אותו, מה קרה? הוא התעורר מהצעקות של שניהם ביחד, הוא לא התעורר מהצעקות של יהודה. יהודה אמר לו בוא בוא, אמר לו לא, אבא שלי אמר, אבא שלי כן אמר, לא אמר, התעוררו מהצעקות של שניהם. אז מה צריך להיות ביחד? מתנה אחת משותפת, שניכם תקבלו מתנה, שני הצעקות ביחד. אז מה צריך להיות? או מלכות חצי חצי, או, או מקדש חצי חצי. ורבותיי, כך באמת היה. מלכות זה חצי חצי, כי המלך הראשון היה... שאול היה שייך לבנימין, המלך השני שייך ליהודה. גם בית המקדש כידוע לכולם. בית המקדש אומרת הגמרא, האזהרה, האחד, בית המקדש, קודש הקודשים, כולו בחלקו של בנימין. ורק אומרת הגמרא, רצועה קטנה יוצאת מחלקו של יהודה, ונכנסת מחלקו של בנימין, ועליה המזבח בנוי. אז אתה מוצא שמה, שגם בבית המקדש יש להם חלקים משותפים. נו, נפלא ביותר. אז למה אתה אומר שזה קיבל בית המקדש והוא קיבל מלכות? תן להם חצי חצי, זה מסתדר הרבה יותר טוב. טוב, עד כאן הדברים, ואנחנו רוצים בעזרת השם ללכת לעוד שאלה אחת. רבותיי, על הפסוק, זה כהלי הוא, אומר התרגום אונקלוס, שעם ישראל הבטיח לקדוש ברוך הוא שהם הולכים לבנות לו את בית המקדש. זה כהלי הוא, אבנה ליה מקדשה, נבנה לקדוש ברוך הוא בית מקדש. מה עכשיו נכנס בית מקדש לתוך העניין הזה? מה קשור לו פה בית המקדש? עכשיו בתוך הים הבטיח לו, עברו את הים, עכשיו בית מקדש זה הנושא, מה קרה עכשיו התעוררו לבית המקדש. שאלה נוספת, אנחנו רוצים בעזרת השם להעיר על הדרך. אנחנו קוראים לעם ישראל שעברו את הים בשם ידידים, זה השם שלו, נכון? או וידידים העברת, או אצל בני דעות המזרח, וידידים <coughs> עברו ים. ידידים, מה זה התואר הזה ידידים? איפה קיבלנו את התואר הזה? כאן בים פתאום הפכנו לידידים. אברהם אבינו נקרא ידידו של הקדוש ברוך הוא, יבוא ידיד, בן ידיד, ויבנה לידיד בחלקו של ידיד, ויחזכו בידידים אומרת הגמרא, ידיד זה שם של מי? <תובע <תובע> שלמה. <תובע> שלמה המלך, אבל למי מהשבטים קוראים ידיד? <תובע> בנימין. <תובע> בנימין, הוא נקרא, <תובע> אם אתה אומר שגחשון בן עמינדב קפץ לתוך המים, זה לא נקרא ידידים, בנימין נקרא בשם ידיד השם ישכון לבית החלב, הוא נקרא ידיד, מה אתה קורא למישהו אחר בשם ידיד? זו השאלה שאנחנו רוצים לעמוד עליה, עוד שאלה אחת, ובעזרת השם סגרנו את הקצוות. רבותיי, לפני ארבעה חודשים קראנו בתורה את הפטרת ספר יונה. למי שזוכר, ביום הכיפורים במנחה קראנו את הפטרת ספר יונה. בהפטרה של יונה כתוב שהים, הספינה, האונייה הייתה בתוך הים, והאונייה חישבה להישבר. והיות והאונייה חישבה להישבר, אז ביקש רב החובל מכולם לקרוא כל אחד לאלוהים שלו. טוב, מה קרה עם יונה? יונה נכנס לירכתי הספינה והלך לישון. ברוך השם, פיין, הספינה הולכת להתהפך. תארו לעצמכם, מודיע הרב החובל בקבינט במטוס, אומר, רבותיי, אנחנו עומדים להתרסק. כל אחד ואחד. היה פעם סיפור כזה, שפעם טייס הודיע שהמטוס נמצא בסערה. שאף אחד לא יעבור את הטראומה הזאת, שאתה נמצא בין שמיים וארץ, ופתאום המטוס החליט להיות חסיד, חסיד ברסלב, ומתחיל לרקוד לך פתאום <laughs> בין שמיים וארץ, ואתה מרגיש את המעיים, כיצד הם עולים לגרון, ואת הגרון יורד למעיים, הוא עושה את זה בין שמיים וארץ, ואתה כולך רועט מפחד, והדיילים אומרים, אל תדאג, שום מטוס לא נשאר באוויר, תהיה רגוע. <laughs> הכל בסדר גמור, Don't worry, ואתה רואה, כולם לבנים, כמו סיד. זה אומר שמע ישראל, זה אומר אשמנו בגדנו, זה דם צפרדע כינים, כל אחד אומר מה שהוא יכול ורק אחד קם מהכיסא ואומר צדקה תציל ממוות לכסות את הכרטיס מה שבטוח בטוח. מעולם לא ראיתי אחד שכשהמטוס רוקד אומר וואו איזה כיף, עכשיו בוא נתפוס תנומה כזה, רוקד כזה, נחמד. כולם לבנים כולל הטייסים, רק אתה לא רואה אותם, זה המזל. אתה נכנס לכיס אוויר כזה, <laughs> יונה נמצא ברכתי הספינה הספינה רוקדת, כולם על הסיפון, זורקים את כל החפצים ויונה נעלם, חדר חמש עשרה יורדים למטה, אומרים איפה הוא? הוא חדר חמש עשרה נכנסים, מה קורה איתו? ישן, וירדם שאותו רבך עובד, תגיד אתה בסדר אתה? אתה חייזר? מאיפה אתה? אתה בסדר? איך אתה מסוגל לישון? אומר לו, מי אתה? עברי אנוכי עברי, עברי אנוכי מה זה עברי אנוכי? ממתי קוראים לו עברי? ואת השם אלוקי השמיים אני הרי אשר עשה את השמיים, את הים ואת היבשה מה זה, מה מונח כאן בכל העניין הזה? באים חז"ל ואומרים דבר מעניין מאוד השם הזה עברי, אנחנו מכירים אותו איפה? אנחנו מכירים אותו מאברהם אבינו, נכון? אברהם העברי כל העולם מן העבר האחד והוא מן העבר השני רבותיי, באים חז"ל במדרש שמות רבה פרשה ג' ואמרת אליו השם אלוקי העבריים נקרא עלינו נקרא שואל המדרש ולמה קורא אותם עבריים? למה קורא אותם עבריים? אז מה חשבת? על שם שם בניו של אברהם אבינו, אבל לא זה מה שכתוב. ולמה קורא אותם עבריים? על שם שעברו ים. הבנת למה קוראים לנו עבריים? על שם שעברו ים. אז תקרא בשבוע הבא, בעוד שבועיים תקרא פרשת משפטים כי תקנה עבד עברי. מה זה עברי? עברתי ים. מה אומר יונה? אני עברי, אני לא מפחד מהים, אבל אני כבר עברתי ים, צא מזה, אתה מפחדן, אתה רב חובל. אני עברתי ים, הכל בסדר גמור, אלוקי העבריים, האלוקים שלנו העביר אותנו בים, שמעתם? קיבלנו שם חדש, השם שלנו זה עברנו את הים, זה השם שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, השם אלוקי העבריים, על מה? הקדוש ברוך הוא העביר אותנו את הים, זה המעלה שלנו, ודאי שצריך ביור מה מונח כאן. טוב, כדי לבאר את הדברים, אנחנו רוצים בעזרת השם להיכנס להסבר נפלא. שמופיע בנציב מוולוז'ין, בנציב מוולוז'ין תמצאו את זה, ונקרא את הדברים, הנציב נמצא בפרשת וזאת הברכה על הפסוק ובין כתפיו שכן. אומר הנציב מוולוז'ין בהרחב דבר, שם הפרשה ביאור נפלא, הייתה מחלוקת עקרונית בין יהודה לבין יוסף. מה המחלוקת העקרונית? ישנם שני הנהגות של הקדוש ברוך הוא. יש הנהגה שנקראת הנהגת טבע ויש הנהגה שנקראת הנהגת נס, שני הנהגות. הקדוש ברוך הוא העניג את העולם הזה בהנהגה של טבע, זה מה שהוא עשה. פעמים הקדוש ברוך הוא משתמש בהנהגה של נס, זה דבר נדיר, בדרך כלל הקדוש ברוך הוא לא משתמש בזה. הרד"ק בתחילת ספר יהושע כותב שהקדוש ברוך הוא משתמש בזה רק להצלת עם ישראל. בדרך כלל הקדוש ברוך הוא משתמש בהנהגה של טבע, לא בהנהגה של נס. יהודה דגל בהנהגה של טבע, ולכן הוא אמר לבנימין, אנחנו צריכים לחכות למה שהים התייבש מאליו. למה? כי כתוב בפסוק שהקדוש ברוך הוא הביא רוח קדים עזה כל הלילה, והיה הרוח מייבשת את הים לאט לאט לחרבה. למה הקדוש ברוך הוא עשה רוח כזאת? מה עושה רוח? רוח מייבשת, נכון? אדם לוקח פן, רוצה לייבש משהו, מה הוא עושה? לוקח פן ומייבש את השערות, נכון? מייבש את השערות, או אם הוא רוצה לייבש איזה חולצה אחרי שעברה כביסה, אז מה הוא עושה? לוקח פן, מה אתה עושה? אתה שם את זה לא במייבש, מה יש במייבש? יש רוח חמה שמייבשת לך את הבגדים, מסתובב שם ונהיה יבש. נכון שליבש ים לא נראה לך, נכון שלא נראה, אבל בסדר, הקדוש ברוך הוא רצה לעשות נס בתוך הטבע, הוא רצה, אני אביא רוח קדים, הרוח תהיה חזקה ותייבש. אמר יהודה, אנחנו מחכים עד שיתייבש הים ונעבור ביבשה בתוך הים. למה? כי הקדוש ברוך הוא רוצה להנהיג את העולם בתהלוכה של טבע. בא בנימין ואמר לא, אני רוצה שקריאת ים סוף יהיה בדרך של נס. מה זה בדרך של נס? נכנסים לתוך הים על מנת למות. פירוש הדבר, אני יודע שיכול להיות שאני אתבע בתוך הים, אין שום בעיה. אנחנו ניכנס לתוך הים על מנת למות. ואז מה? מה אני ארוויח מזה שאני אמות? ברגע שאני נכנס לתוך הים, אומרת הגמרא בברכות דף כ', בטח כבר הגעתם לשם, בדף היומי, אומרת הגמרא, למה ראשונים נעשה להם ניסים? למה? הללו כמסרו נפשיו על קדושת השם, לכן יש להם ניסים. פירוש הדבר, אמר בנימין, אתה רוצה נס? קופצים למים! קופצים למים גם במחיר של מוות, גם אם אני אמות לא קרה שום דבר. אני אמות, ייכנס בתוכו, אבל אני אגיד ברוך הוא אמר להיכנס למים מה הרמת מתה ונצא את ידך קופצים למים, מקסימום מתים לא קרה כלום מה הוויכוח? זה הוויכוח בין מלך שאמר לשני בניו להעיר אותו רבותיי, מתי מלך קם? בשש בבוקר או בתשע? תשע מאיפה אתם יודעים? נראה שכולם פה בני מלכים מאיפה אתם יודעים? כי הגמרא אומרת ככה שדרך בני מלכים לעמוד בשלוש שעות, כך אומרת הגמרא, ועם ישראל מה הם? בני מלכים, אתם יכולים לבוא לראות שאנחנו בני מלכים, כי יש כאלה שקמים רק ב-12. אתה רואה, אנחנו מלכים מיוחדים אפילו, הייתי אומר, בן פורת יוסף. מלך בדרך כלל קם בתשע, אלא אם כן יש לו חקירות, אז הוא קם מוקדם מדי. באופן עקרוני, מלך לא קם בשש. למה מלך לא קם בשש? כי שש זה לא זמן של מלכים, בשש קמים אלה ש... קמים לעבודה וצריכים לעבוד מוקדם בתנובה, בתאהי, אלה קמים בחמש בבוקר. אנשים נורמטיביים קמים בשמונה, בתשע, עד שהם מכינים את עצמם, עד שהם מסרקים את עצמם, יש פרוצדורה. בעזרת השם יש אחונס עד שמגיעים ל... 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 לוקח זמן. אנשים קמים מוקדם, זה לא דבר טבעי. כשהמלך אומר לבן אחד להעיר אותו בתשע, זה לא אטרקציה. למה זה לא אטרקציה? <תקש> <תקש> כיוון שמלך קם בתשע, זה הזמן שלו. איך קוראים להנהגה הזאת של לקום בתשע? טבע! זה הנהגה של טבע! המלך בטבעו קם בתשע. כשהמלך אומר לבן הקטן שלו, תעיר אותי בשש, מה הוא מתכוון? הולכים לעשות דבר שהוא לא טבעי. מה זה לא טבעי? לקום בשש בבוקר אצל מלך זה לא טבעי. אומר תוספות, אני רוצה להסביר לך, אומר לנו הנציב מוולוז'ין. אומר תוספות משה למלך שיש כאן שתי בנים, אני רוצה להסביר לך מה המחלוקת בין בניומי לבין יהודה ולמה יהודה זרק עליו אבנים, למה הוא זרק עליו אבנים? מהסיבה הפשוטה, כי יהודה רצה את ההנהגה של טבע, הוא רצה שהמים יתייבשו קודם על ידי הרוח שהקדוש ברוך הוא עשה ואז ניכנס לתוך המים כשהמים יבשים זה הנהגה של טבע, זה מה שהוא אמר לבן הגדול להאיר אותו בשלוש שעות, למה? כי דרך המלכים לקום בשלוש שעות, נפלא ביותר אבל הבן הקטן שלו לבנימין, מה הוא אמר? להעיר אותו מתי? בנצח חמה. אין דרך המלכים לקום בנצח חמה. מה הוא מתכוון בנצח חמה? ללכת בהנהגה שנקראת yes. מעל הטבע, הנהגת הנס. נפלא ביותר. אם ככה, רבותיי, נוכל להבין דבר נפלא. המחלוקת ביניהם הייתה האם כבוד השם אסתר דבר מצד אחד, וזה ההנהגה הטבעית, או שכבוד השם, מה זה? לגדל בכבוד מלכים חקור דבר, לעשות מזה פרסום הניסה, קפצתי והמים נפקעו. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה יהודה שעשית את דרך הטבע, אתה תהיה מה? מלך. למה? כי מלוכה נוהגת בהנהגה של טבע. טבע, יש מלחמות, יש מיסים, מס הכנסה, ארנונה, בלו, ואם אין כסף, מה אמר דוד המלך? אין כסף. מה הוא אמר? לכו התפרנסו זה מזה. אין. אין הקומץ משביע את הארי. ואז מה, מה אמר להם? ואין הבור מתמלא מחולייתו. מה אמר להם? לכו פשטו איזה גדף מגדוד. אומר, הוא לא אומר בואו נעשה עצרת תפילה ועשר הבנים יתפללו ליד קבר פלוני. הוא אומר, הולכים למלחמה, צריך אוכל, אין משחקים. למה? זה הנהגת הטבע. בנימין אמר, אני רוצה נס, אני קופץ למים. המים. אמר כושבוך הוא, אתה רוצה נס? אין שום בעיה. אתה תקבל בית מקדש, מה זה בית מקדש? כולו ניסים, הכל ניסים, זה הנהגה. אז לא שייך לתת חצי חצי, לכל אחד יש את המידה שלו. אז יהודה שבחר את הדרך של הטבע, הוא מאיר את המלך בשלוש שעות, אז הוא זוכה להנהגה של טבע. אבל כשאתה מדבר איתי על הנהגה של בנימין, הוא בחר את ההנהגה של נס, הוא זוכה לביס המקדוש. אם ככה רבות רבותיי, אני רוצה לומר דבר, תיקחו את זה בערבון מוגבל. למרות שלא מצאתי את זה כתוב, ולכן אני אומר את זה בזהירות המרבית. ישנה גמרא במסכת יומה בדף י"ב, מסכת אה, מגילה, מי שבטח כבר הוציאו את זה כבר שלושים יום קודם החג, דורשים בהלכות החג, חייבים להוציא החוצה מסכת מגילה, לפחות לעשות סיום בסעודת פורים, אני מקווה שאתם כבר הוצאתם אותה, לפחות שיהיה מסכת אחת מלוכלכת לפני פסח, משהו, שתלכלכו אותה בפירורים לפחות. טוב, מה שנוגע אלינו, כתוב בחז"ל הקדושים, וגמרא במסכת מגילה וגמרא במסכת יומא. מה היה בחלקו של יהודה? הר הבית, הלשכות, האזהרות, ומה היה בחלקו של בנימין? אולם והיכל ובית קודשי הקודשים. ורצועה אחת יוצאת מחלקו של יהודה ונכנסת בחלקו של בנימין. והיה עליה המזבח בנוי, והיה בנימין הצדיק מצטער עליה בכל יום לבולעה, שנאמר חופף עליו כל היום, ובין כתפיו שכן. רבותיי, אתם מאמינים את הגמרא הזאת? רצועה קטנה יוצאת מחלקו של יהודה, ונכנסת בחלקו של בנימין. ומשתופף עליה לבולה. מה קרה, אבאלה? הכל בסדר? מה קרה? הכל שלך. האזרה, היכל, קודש, הקול שלך, אבאלה. רצועה כולו אדם, מה קרה? הכניס את הרגל בתוך הדלת. מה קרה? רצועה קטנה, מה אתה עושה מזה כזה עניין? לא! משתופף עליה לבולה, לא אתן לכם. מה קרה? למה? רוצה נטו, הכל. מה אכפת לך שיהיה לו גם חתיכה? מה קרה? אתה לא מפרגן, זה אח שלך יהודה. הוא לקח אחריות להחזיר אותך הביתה. מה קרה? לא מגיע לו חתיכה? המפרשים כולם מתחבטים להבין פשר דבר. חשבתי לעצמי על פי הנציב הזה, הפירוש פשוט מאוד. אמר בנימין, למה קיבלתי את בית המקדש? למה קיבלתי? כי אני קפצתי לתוך המים ורציתי הנהגה של נס. יהודה רצה הנהגה של טבע. אם הוא רוצה הנהגה של טבע, הוא לא יכול להיכנס לבית המקדש. למה? כי כל בית המקדש עובד על הנהגה של ניסים. אז מה אתה מחפש פה? אז רוצה להוציא אותו החוצה, אתה לא יכול להיות פה. כי בית המקדש לא אוהב או לא עובד על הנהגה של טבע, הוא עובד על הנהגה של ניסים. אז לכן כשרצועה יוצאת, אז מה קורה? בנימין מסתופף עליה לבולה, לכן הוא מתווכח כדי להוציא אותו החוצה. נפלא ביותר. רבותיי. אם ככה נוכל להבין, אחרי שראינו, אחרי שראינו מה קרה כשבנימין קפץ, כשהים נפקע, אז מה פירוש הדבר? אז זכינו להנהגה של נס. אם זכינו להנהגה של נסים, מה עם ישראל אמר? זה קהילי וענביהו, אומר התרגום. מה הם רוצים בזה קהילי וענביהו? בית מקדש? למה עכשיו התעוררתם לבית מקדש? כי ראינו שהנהגה של בן שהוא קפץ לתוך המים, אם הוא קפץ לתוך המים אז זכינו להנהגה של... נס, אם זכינו להנהגה של נס, אז מה הם אומרים? בבקשה, עכשיו נבנה את בית המקדש. אם ככה, בסייעתא דשמיא למדנו כאן יסוד נפלא, שהמחלוקת בין בניומין לבין יהודו זה היה הנחלוקת על שני הנהגות שונות. הנהגה אחת, אתם הולכים בהנהגה של טבע, או בהנהגה של נס, כך אומר הנצי מוולושין. לכן הוא זכה לביסמיקדוש, כי בית מקדש זה ניסים, וזה זכה למלכות, כי המלכות היא בהנהגה של טבע. אם ככה, רבותיי, נחזור לתחילת השיעור. בא ערוך השולחן ושואל שאלה נפלאה ביותר, רבותיי, למה אתה פותח את פסוקי זה זמרה בפסוקים מן הכתובים ואתה לא מתחיל בפסוקים מן התורה? הרי יש לנו בראש השנה מלכויות זיכרונות ושופרות ובמלכויות זיכרונות ושופרות אתה מתחיל בשלושה פסוקים מן התורה ואחרי זה שלושה מן הנביאים ואחרי זה מן הכתובים ומסיים בשל תורה שואל ערוך השולחן שאלה מצוינת אז איך אתה מתחיל כאן בפסוקים מן הכתובים ובסוף מסיים בויושע השם אז ישיר של פסוקים מן התורה זו השאלה ששואל ערוך השולחן מה התשובה? אומר ערוך השולחן ומצאתי שאלה זו בזוהר פרשת תרומה אומר הזוהר פרשת תרומה כמו שהרמב״ם אומר זה שנכנס כאן אז ישיר בתור פסוקי דה אין כאן מקומו למה? כי זה בשירי דוד עבדך נענך רבותיי, אני אומר את הדבר בזהירות עצומה, צריך לדעת, וכאן אני מתחבר לתחילת השיעור, מה קורה לבן אדם שמאחר? המשנה ברורה, השולחון אורוך, כולם דנים מה מדלגים. זה ודאי, שמה שאתה יכול להגיד, אתה חייב להגיד. אז אם אתה יכול להגיד את כל פצוקי זה זמרה, ודאי, אז בתפילת בנוסח של... נוסח ספרד, אתה מדלג קודם את הודו, ואתה מדלג מתמור שיר, ואתה מתחיל מברוך שאמר. כמה אתה מספיק? זו שאלה מבחינת הזמן. המינימום, ברוך שאמר, תהילה לדוד השתבח, זה המינימום. מכאן, מה מוסיפים? זו שאלה בשולחן ערוך. איזה פרק? הלויה האלוקל בקודשו, כל הפרקים. אם אתה יכול, צריכים להגיד את חמישה הפרקים של תהילים. מקמ"ה עד קנ"ן, כל הנשמה. אם אתה יכול עוד לומר, תאמר ויברך דוד. אם אתה יכול עוד לומר, אמר גם בחרות עמו הברית, מה הדבר הראשון שמוציאים החוצה, אם אתה יש לך לצמצם? מחלוקת. או אז ישיר או יכבוד. מחלוקת. למה? כי יכבוד זה לא פרק בתהילים, זה אוסף אמרנו, ממישלי, מתהילים, מדברי הימים. אז ישיר, למה אתה מוציא אותו החוצה? אז ישיר, אותו אתה מוציא? <תודה> כי זה תורה זה לא שייך לשירי דוד. הדבר הראשון שאתה מדלג זה ביושע השם ביום ההוא ואז ישיר אתה מוציא אותו החוצה לא בגלל שהוא הכי פחות אלא בגלל שהוא הכי חשוב אתה מוציא אותו החוצה למה? כי הכל פסוקים היא של תורה אומר הזוהר הקדוש בעצם אי אפשר לשים אותו בתחילת פסוקי די זמרה שמים אותו בסוף אומר הרמב״ם איפה לשים אותו? איפה? אחרי השתבח תשים אותו בכלל למה אחרי השתבח? אומר הזוהר כי צריכים להצמיד את אז ישיר, למה? לקריאת שמע. כך כותב הזוהר, שירת הים תוש בך מעליה, כותב הספר שיחת אליהו, שמביא את תערוך השולחן ומביא את כל הביאור של הזוהר והכל. הוא אומר, בגין דא יהוא סמיך לצלויסא דמיושב, לכן זה מתחבר לקריאת שמע, למה? לגודל מעמל שירת הים מצמידים אותו לקריאת שמע. למה? מה מונח כאן? כי מה אתה אומר? אחרי שעם ישראל עבר את הים, הכתוב הוא מלכותו ברצון, קיבלו עליהם. איפה אתה רואה שמלכותו ברצון? אני אומר אז ישיר, ומה קורה אחרי אז ישיר? שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, אני מקבל ברצון. פירוש הדבר, שאחרי שאמרת אז ישיר, שאז ישיר זה השבח הכי גדול, אחרי שאתה אומר את השבח הכי גדול, אחרי זה אתה הלך ומקבל לכאול מלכות שמיים. אם ככה, אומר הספר שיחת אליהו, רעיון נפלא ביותר. רבותיי, פסוקי דה זמרה. זה שבח של טבע, טבע, על מה אתה מודה? ממזרח שמש עד נבואו, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון, השם פוקח עברים, השם זוקף כפופים, הנותן שלג עד צמר, אפר יפזר, הכל שבחים על דברים של טבע, אתה לא מודה עכשיו על דברים מעל הטבע, דברים טבעיים, נפלא ביותר, רק מה? אנחנו ברוך השם, הכל נראה לנו טבע. זה שאנחנו קמים מהמיטה בבוקר זה טבע, זה שאנחנו הולכים על הרגליים זה טבע, זה שהעיניים ראש זה טבע, זה ששומעים זה טבע. למה זה טבע? כי זה כל יום, ברוך השם, אני קם בבוקר והכל עובד. מתי אתה מתחיל להבין שהכל נס? אתה יודע מתי אתה מתחיל להבין? כשאחד מהם לא בדיוק מציית למה שאמרת. אמרת לו, בבקשה תזוז, תזיז תזו, את היד ימינה, וזה לא זז ימינה, מה לעשות? לא זז. ואז אתה בודק, הלו. למה לא עובד? ואתה בודק איפה הכבל מנותח, מה, אירוח מוחי, וואו, נכנס ללחץ, ואז התברר, לא אירוח מוחי, נמתח לך, ברוך השם, התחיל לעבוד, ברוך השם, התחיל לעבוד. נפלא ביותר, עד מה פתאום, פתאום מה, הטבע הפך להיות למאה, ואיזה איזה נס, התחיל לעבוד היד, מתי הוא התחיל לעבוד היד? הוא עבד גם אתמול, למה זה, אתמול זה לא היה נס? כי אתמול זה היה טבע, פתאום חמש דקות זה לא עובד. או שלוש דקות זה לא עובד, ואתה מתחיל להיכנס, הוא אומר, איך אני אחייג עם האף? אני רוצה להזמין מד"א. איך אני אחייג להם? אחד לא עובד. איך אני מחייג? ואתה מבין שהכל זה נס, פירוש הדבר שמה? באותו רגע שאתה חווה פעם אחת שזה לא עובד, אז זה נס. רבותיי, כל יום שאנחנו קמים בבוקר זה לא נס? כל יום שאתה אומר פוקח עיוורים זה לא נס? וכשאתה מלביש ערומים זה לא נס? ושחוקה הארץ על המים זה לא נס? הכל זה נס. רבותיי, הטבע זה קורונה, זה הטבע. הטבע זה קורונה, זה שאין קורונה כל יום. קורונה קוראים לזה, לא? קורונה קוראים לזה, לא? יש שם, לא יודע, 500 הרוגים, או מה יודע, 22 אלף. אה? הוא מוסיף ועולר, ברוך השם. נו, בסייעתא דשמיא. אפילו צ'וקים כבר מביאים מסין. אין כאן כבר פה מספיק צ'וקים בשפעת. צריכים להביא מסין עוד צ'וקים. רבותיי, אה? רשי אומר, אל תוכלו ממנו לה, הוא אומר שמה קורונה. מי אומר קורונה? רשי? בפרשת בוא. כן? קורונה. יפה, והם אוכלים הכל נע באמת. נכון. יפה, יפה מאוד. או, אז יש לנו גם מקור ברש"י. טוב, אל תאכלו מנונה, הם אוכלים את הכל נע, אומר רש"י קורונה. נו, ברוך השם, פן בסייעתא דשמיא. טוב, לטא דלא רמיזה באורייתא. מה שנוגע אלינו, זה שכל יום לא חולים ואין צ'וקים, זה הכל ניסים, רק מה נראה לנו טבע, אבל הכל זה נס. רבותיי, פסוקי דה זמרה זה הודעה לקדוש ברוך הוא על הטבע. אז ישיר משה ובני ישראל לא שייך לשירה לתוך פסוקי דה זמרה. למה הוא לא שייך לפסוקי דה זמרה? <אז> למה? כי שירה, שירה הזאת של אז ישיר זה מעל הטבע, זה נס. כי הוא לא נוסד על ידי יהודה שחיכה שהיה מתייבש. על ידי מי הוא נוסד? על ידי בנימין שקפה את המים, ואז מה אתה אומר? זה כליבן והוא בשמקדשא, זכינו לבשמקדש, וידידים עברו ים, ועברו ידידים ונתנו ידידים, כי הכל שייך לבניומים, זה הנהגה שלמעלה מגדר הטבע. אם ככה רבותיי, אומר הרמב״ם, אז ישיר אומרים אותו בכלל אחרי זה, אז ישיר אומרים אותו, אחרי התפילה אומרים אותו, אחרי אשתבח, למה? כי זה הנהגה על הנהגה שהיא למעלה מגדר הטבע. לכן הוא אומר, פסוקי דה זמרה למי שייך? פסוקי דה זמרה שייך ליהודה. למה פסוקי דה זמרה שייך ליהודה? כי הוא עשה את ההנהגה של הטבע, אז מה זה? ובשירי דוד עבדיך נהללך. למה בשירי דוד עבדיך? כי פסוקי דה זמרה הולך על מה? על הטבע. מי ביקש לעבור את הים בהנהגה של טבע? מי ביקש? יהודה. אז פסוקי דה זמרה שייך לו. אז ישיר משה על מה הולך? אז ישיר משה הולך על? בנימין. בנימין, זה הנהגה של למעלה מגדר הטבע. אם ככה, רבותיי, למדנו מכאן שיש לנו את בניומין מצד אחד להנהגה למעלה מגדר הטבע והנהגת הטבע. רבותיי, בשעה שעם ישראל נקרא בשם תואר אלוקי העבריים, אומר הספר שיחת אליהו, ואמרת אליו, השם אלוקי העבריים נקרא עלינו. שואלים חז"ל, ולמה קורא אותם עבריים? על שם שעברו ים. שעברנו את הים קיבלנו שם חדש, עבריים. מה זה עבריים? עבריים זה שם חדש, שם חדש זה לא סתם. רחמון אליצן שיהודי קוראים לו שם חדש, מה זה אומר? אם נגזר עליו למות, נותנים לו שם חדש, אומר עליו נגזר למות, הוא שם חדש. עם ישראל אחרי קריאת ים צוף קוראים לו עבריים, זה השם שלו, למה עברנו ים? הקדוש ברוך הוא אלוקי העבריים, הוא העביר אותנו את הים, מה זה בא לומר? זה בא לומר שעם ישראל נכנס עכשיו למציאות אחרת לגמרי, יש לנו מציאות חדשה, מה המציאות החדשה? יושב רב החובל עם כל נושאי הספינה קראנו בהפטרה של יוינו ביום הכיפורים והאונייה חישבה להיסבר זורקים את הכלים מהספינה ויונה יורד אל ירכתי הספינה וישכב ויירדם, או פחות ולא יותר, הבחור הלך לישון קורא לו רב החובל ואומר לו מה לך נרדם? קום קרא אל אלוקיך אולי תשת האלוקים לנו ולא נובד. כך אומר לו רב החובל לו, אי ויאמרו איש אל רעהו לכו ונפיל הגורלות ונדע בשל מי הרעה הזאת ויפילו גורלות ויפול על יונה ויאמרו אליו, אגידה לנו בשל מי הרעה הזאת מה מלאכתך ומאין תבוא מה ארצך ואין מזה עם אתה ויאמר עליהם יונה, עברי אנוכי ואת השם אלוקי השמיים אני הרי אשר עשה את הים ואת היבשה מה הוא אומר לו? מה הוא עונה? רב החובל פוגש יצור הוא רב החובל, זה לא שנה ראשונה שלו, הוא מעולם לא פגש חייזר כזה. לא פגש דבר כזה, חחש שבא מהחלל החיצון. הדפינה מאיימת להישבר, כולם אוסרים וידוי, כל אחד אומר משהו, אחד אומר משהו, זוכר על חטא לפי סדר א'-ב', כולם יודעים שהדקות האחרונות יכול להיות עוד רבע שעה כריש יאכל אותו, והבחור יושן, שלופדר בוכר, ברוך השם, פיין, תגיד לי מי אתה, מאיפה אתה, תגיד לי. מאיפה נולדת? נעשה עתק הדבק, אולי ניתן לכל אחד כדור מהסוג שלך וכולם, אם יקפוץ להם הים, ייקחו כדורים וישנו לי, לא יקפצו לי כל ה... על הסיפון. <laughs> מה, מה? הכל בסדר גמור. אני עברי אנוכי, אני שייך לעוברי ימים. <laughs> מה הוא בא לומר? אתה יודע מה אני? אתה מפחד, אתה יודע למה אתה מפחד? כי חיל פרעה וחילו ירה בים, ומשחר שלישיו תובעו בים סוף. אני שייך לעם. שהקדוש ברוך הוא בקע להם את הים עברי אנוכי אני השם אלוקי העבריים שעברו ים הקדוש ברוך הוא עבורנו בקע את הים עברנו בתוכו בתוך הים ביבשה קיבלנו שם חדש השם שלנו עבריים אנחנו במהות אחרת לגמרי מה זה אומר לנו לכל אחד ואחד מאיתנו רבותיי קשה סיווגו של אדם כקרי עץ ים סוף קשה פרנסתו של אדם כקרי עץ ים סוף רבו יסאי עברי אנוכי אנחנו אנשים עבריים, גויים מתחתנים כיוון שהם מתחתנים, לגויים יש פרנסה כשיש להם פרנסה, יהודים יש להם פרנסה כי הקדוש ברוך הוא נותן פרנסה, הקדוש ברוך הוא נותן זיווגים, והוא השם אלוקי העבריים, הוא העביר אותנו את הים, מה הוא לימד אותנו? אין מצב של ייאוש, אין מצב כזה, מצרים מאחורה, ים מקדימה, אתה אומר די, הכל נגמר, אין רבותיי, הלך עליי. כל השידוכים לא הולכים, כל אחד שמסיעים לי נופל אחרי פגישה, כל פרנסה שאני מגיע אומרים לי כבר תפוס, בכל מקום שאני מגיע אומרים לי המחלה חשוכת מרפא, איפה שאני מגיע אבאלה, תה מזה, עברי אנוכי, אתה עברי, עברי, עברת ים, הים נבקע גם בלי שהתכוננת קודם, מצרים מאחורה, ים מקדימה, מה קרה? פתאום נבקע הים, עברת תזכור שאתה עברי אנוכי, אתה שייך לעם שהקדוש ברוך הוא העביר אותם את הים. קפצו למים והים נפקע, המסירות נפש שלך בקיום מצוות, תמסור את הנפש על קיום מצוות, אתה תראה שהים ייבקע לך, אין אחד שהים לא ייבקע לו, אין דבר כזה, הקדוש ברוך הוא עשה לנו את הנס הזה על ידי בניומין שלא בתהלוכות הטבע. לומר לנו אנחנו חיים בלמעלה מגדר הטבע, ההנהגה שלנו עליונה יותר, יש לנו אבא שבשמיים, שאבא הזה אמר לבניומין תעיר אותי בנצח חמה, תעיר אותי שלא כדרך הטבע, זה בית מקדוש, זה אבנה לבית מקדוש ההנהגה שלמעלה של מגדר הטבע. השבת נקראת שבת שירה, רב הלבן על השחור, אל תסתכל על החיים שלך כחיים שחורים, שירת הים יותר לבן משחור, גם מה שנראה לך שחור הכל לבן ויהי רצון שהשבת הזאת, כמו שאומר החידושי ערים, משתנה הכתיבה בתורה, משתנה נפשותיהם וגופותיהם של עם ישראל, יהי רצון שהשבת הזאת תביא ישועה לכל בתי ישראל, בבריאות, בפרנסה, בשידוכים, בילדים, בנחת מכל מי לדמיטב, ונתקה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן.